הטיפ של היום, השתמשו באפליקציית מובית. אתם כותבים מובית בגוגל פליי, זו אפליקציה שמראה לכם גם את כל הקווי אוטובוס ואת הזמנים מתי צריך להגיע האוטובוס, ואני בדיוק עכשיו מחכה לאוטובוס 82 מתחנת הרכבת של סגולה. כמו כן יש אפליקציה של הרכבות, גם היא מעולה, אתם יכולים לדעת בדיוק את הזמנים והם עומדים בזמנים, תדעו לכם, הם עומדים בהחלט בזמנים ומגיע להם בהחלט גם ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10. כפי שאתם רואים, גם לוח המודעות פה טוב מאוד, מסביר כאן את כל התחנות, איכן אתה נמצא, ופה יש לכם את כמה דקות צריך לחכות לאוטובוס במידה ואין לכם אפליקציה. בקיצור, עולם אחר, עולם אחר. אז גם לאוטובוסים ולקווי האוטובוסים ולמי שמתחזק אותם ואת התחנות אוטובוס, ביקורת לקוח סמוי 10 מ-10.